צילומים של קולקציית הסתיו חורף של רנואר. על הסט היא פגשה את שני השותפים, החייל גפן ברקאי ומפקד יום הצילום יהודה לוי. הקיץ בסיאו, אבל באופנה כמו באופנה, תמיד חושבים עונה אחת קדימה. רנואר. רנואר, חורף. במזגן. במזגן, שזה נהדר. ראשונה. פעם ראשונה. חברה חמודה ומקסימה שאני מאוד אוהב, ואנשים מאוד טובים ומעולים, וזה עוד, עוד, עוד עונה, אנחנו רוצים עוד עונה. בשביל יהודה זו רק עוד עונה, אבל מי שבקרוב עומדת לחוות איך זה מרגיש עונה ראשונה, היא שלומית מלכה שלו, שלוהקה לתפקיד המנחה של The Voice. שלומית היא רוק אנד רול, אתה עושה איזה מדהים. בואו נדבר קצת על זה ששלומית הולכת להנחות את פאקינג The Voice. מה? משתפת אותך בתהיות האלה? מה זאת אומרת? משתפת אותי בהכל. ברור. באמת לא בחששות, היא דווקא מתרגשת ושמחה ומאושרת וכיף לה, והיא לוקחת את זה הכי... הכי בפנן ובקלילות. ממש. מדהים. היא פשוט טיפוס כזה. טיפוס מאוד בריא בנפשו, מאוד מכוון, והיא לוקחת דברים בקלילות. טוב לדעת. מאמן, שיהיה בהצלחה. נתת לה איזה הכוונות? לא, היא ילדה גדולה, היא ילדה גדולה. היא נתת איך לנהוג את ההגה של הרכב שלה מאוד מאוד טוב. היא fast and furious, הכל טוב. לא צריכה עזרה מאף אחד. מעניין אותך לעשות משהו כזה? כרגע לא. אולי עוד כמה שנים. כרגע אני מתמקד במשחק, זה הפשן שלי. והשאר זה בונוסים. איפה אתה רואה אותה עוד איזה כמה שנים? אין לי מושג, אין לי מושג. היא בחורה מבריקה וחכמה, ואני לא יודע. לא יודע אם היא תישאר בטלוויזיה או תיקח את זה יותר קדימה, אין לי מושג. מה איתך? גם אין לי מושג, גם אין לי מושג. מה שכן, יהודה יותר מרומז שאיפה ששלומית והוא לא יהיו, זה כנראה לא יהיה בארץ. תשמע, יש לי פה את המקום שלי, את המדינה שלי, את התוכן שאני אוהב לעשות, וכיף לי בארץ, אבל אתה יודע, אנחנו נהיה גמישים ונזילים ונראה לאן החיים יקחו אותנו. גם זה חשוב בחיים. לדעת רגע שנייה לזרום בתוך העניינים ולא להחליט החלטות. גם לניבר מדר, הכל הולך להיות הרבה יותר זורם מעכשיו. ניבר השתחררה מצה"ל. וואו, איזה כיף, מזל טוב. תודה. כל החיים לפניה. יו, לא מאמינה. איזה מדהים. מדהים. צריך ברנואר לעשות מדי צבא כאילו אופנתיים. כן, שרנואר יעשו את המדי צבא הבאים לצבא. מה, אתה תעלה על מדים עכשיו? תצלם את עצמך על מדים? לא, אני מקסימום יהיה הרס"ר. כן? עם השפם. לא. תגובות קיבלת באינסטגרם, או מחברים, או בכלל ברחוב? שיופי שעשיתי צבא, עלק צבא, שזה ממש חצפה להגיד. מה אומרים עלק צבא? לא, האמת שאני פחות נתקל בתגובות האלה. איך את מציעה לו לשרוד את שארית השירות שלו? עשית המון תחיית שירות. המון. אלה שאני לא אקח מניבר טיפים לשירות הצבאי. כדאי לך, מאמי, כדאי לך. רק בהצלחה שלך, באמת. אני רק מוכרח לומר שאני סבבה עם זה, הכל בסדר, הכל ממש בסדר. איך מושרת, סורי. פרגן או שאתה מקנא בה? יותר. שאלה הבאה. ביי, אהלן, ורצים לצילומים ברבק.